לשכנה שלי שברו קרמיקה, לשכן אחר עקרו חלון ממד, שכן אחר פיזרו לו 5-6 פגרים של חתולים כי הוא לא שילם פרוטקשן. מה אתה רוצה עכשיו שהוא יבוא ויעשה? יעשה עוד חלון ממד, יבנה עוד חלון, יזמין עוד קרמיקה. לא יודע, אני לא יודע מה הם עושים, אני יודע מה אני עשיתי. קראו לי את הצורה, קראו לי את הצורה ולא ויתרתי. אני לא חשבתי עסקים ולא חשבתי כסף. כאילו מה שהוביל אותי זה אין מצב, לא יוציאו אותי מפה. את היום הקודם סיכמתי עם איזו תחושת אופטימיות מסוימת. באמת ככה סיימתי אותו, אני זוכר גם הגעתי לאשתי הביתה ואמרתי לה, תשמעי, הייתי היום בביר הדאג', פגשתי בחור בשם סלם ממנהיגי היישוב. סלם נתה בי תקווה מאוד גדולה שאולי יש פה הזדמנות לשיח אחר. אני רואה את הכעס שלו כלפי האונס וכמה הוא מתבייש בזה ובז לזה. וכבר באותו ערב כשאני בבית, אז מתפרסמת ידיעה שבפשיטה משטרתית בביר הדאג' נמצאו מצבורי נשק. אני שואל את עצמי, מי היה התמים פה במפגש הזה? אני? הוא? אנחנו עכשיו בדרך לאיראן, חקלאי ממצפה רמון שיש לו יקב. בוא נראה עם איזה תחושות נצא משם. ערן? אהלן, אהלן. מה המצב? השמש לנגד עינינו וזה לרעתנו. אז אנחנו כבר פורקים, ממש. מה זה קודם? זה קודם אהבה לגפן או קודם כל אהבה לנגב? זה שילוב של שני הדברים. ושני הדברים האלה הובילו אותי לפה למצפה רמון. הגעתי לפה לפני 15 שנה כדי לקבל את הקרקע הזאת מהמדינה, זה אדמות מנהל. לקח לי 3 שנים לפרוץ את החומות הבירוקרטיות האלה. בסופו של דבר הגעתי למצב שהקרקע הזאת מוחכרת לי על ידי מנהל מקרקעי ישראל, ונתנו פה את הכרם שלנו. מהר מאוד קיבלתי פה את קבלת הפנים של הבדואים. זה לקח 2-3 שבועות. באתי בוקר אחד, ובמקום שתילים צעירים וירוקים ורעננים, מצאתי משהו כמו 40 גמלים בכרם. מישהו חתך את הגדר, הכניס גמלים לתוך הכרם, והגמלים פשוט רמסו את כל הכרם, כרם צעיר. מצאתי את בעל הגמלים, הוא בא לפה עם הטנדר שלו, ואני אומר לו, תסתכל לבן אדם, תראה מה הגמלים שלך עשו פה. מה אתה משחרר אותם? קח אותם מפה. הוא מסתכל עליי באדישות. אומר לי, לא, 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 אנחנו פה עושים עסקים, אתה תלך. ונוסע. סוגר את הגדר, מתקן את הגדר, הולך לתחנת משטרה. יש חוק במדינה, לא? היה פעם חוק. אני אומר לשוטר, הנה, זה הבן אדם, זה הטלפון שלו, זה השם שלו. הביאו את כל הפרטים, לא צריך חקירה. נזק. הנה, זה פה. השוטר כותב את כל הדוח, בסוף אומר לי, תחתום פה ופה ופה, אני חותם, תולש את הנייר קופי, נותן לי את העתק. אני מחזיק את הנייר, אני אומר לו, מה אני עושה עם זה? הוא עושה לי תנועה כזאת, אין מה לעשות. אני אומר לו, מה עשינו כאן? כן, מה? הוא אומר לי, אתה נתת את הכרם שלך בנחל צין. אני אומר לו, כן. אז הוא אומר לי, אתה צריך לדעת שנחל צין, זה ציר ההברחות הראשי מגבול מצרים לתוך מדינת ישראל. כל הסמים... אתה צריך לדעת, לא הוא. כן, כל לא הסמים, שוטר, אתה צריך לדעת. כל הסמים שיש בתל אביב עוברים דרך הנחל הזה. אז אני אומר לו, תגיד, ומה אתם עושים? הוא אומר לי, תראה, אנחנו שני שוטרים במצפה רמון. מה אתה מצפה? שאני גם אשכב בלילה ויעצור את המבריחים? התגובה הראשונית היא כעס ועצבים ובא לך להרוג מישהו. אבל אחרי שנייה אני מתעשת, ואירוע כזה רק מחזק אותי, רק השורשים נהיים עוד יותר עמוקים. אני, אין מצב שאני אצא מפה. אין מצב, אין חיה כזו. זה היה עיריית הפתיחה. מכאן והלאה, היו פה 3 שנים של בוקר-בוקר לעשות סיבוב מסביב לכרם. אוקיי, היום גנבו את הברזים בחלקה הזאת, היום גנבו את העמודים, יש לנו עמודי הדליה בכרם, גנבו את העמודים. היום חתכו את הצינורות השקיה. שהכל במסר היום, להגיד לך, צא מפה, זה המסר. צא מפה. אני זוכר אירוע מילואים, אני נוסע למילואים. באמצע תרגיל מילואים, אני מקבל הודעה בטלפון. בוא מהר, בוא מהר. עכשיו, אני לא יכול לעזוב את התרגיל באמצע, גומר את התרגיל באמצע הלילה. מה אתה עושה במילואים, אם אפשר לשאול? אני הייתי ביחידה. אני גומר את התרגיל, מגיע לפה באיזה 3 בבוקר, גנבו את כל הראש מהרכב, ברזים, פילטר, מחשב, השקעה, הכל שחור. כי לא הבנת את הרמזים הראשונים. הכל פרוץ,
מהר מאוד מצאתי את עצמי, ישן, שק שינה, מדורה, שומר על הכרם. וזה עזר? אני והכוכבים, ואז אני מתחיל לשאול את עצמי את השאלה, מה אני עושה עם החיים שלי? כל הכסף שלי, כל החסכונות, לקחתי הלוואות, מנסה לגדל גפנים, מנסה לעשות פה יין, מנסה להפריח את השממה, לא מצליח. לילה אחד שאני ישן פה, מגיע רכב, שלושה חבר'ה יורדים מהרכב, בדואים, ומתפתחת שיחה כזאת, ואני ככה, בגדי עבודה, לא נשק, לא כלום, כאילו ישן. אומרים לי, תגיד, מה אתה עושה פה? אני אומר להם שומר. אומרים לי, אתה שומר? מי אתה? אני אומר להם, אני הבעלים, זה שלי. אז אומרים לי, אבל למה אתה שומר? אנחנו שומרים. אתה מכיר את החווה שם, ליד שדה בוקר, אנחנו שומרים. שם, מתקן, חברת חשמל, אנחנו שומרים. אתה צריך לשלם 3,000 שקל בחודש, הוא אומר לי, תפרק את הגדרות, אף אחד לא ייגע בזה, ידעו שזה שלי, אף אחד לא ייגע. והיה לי ברור שאם אני משלם שקל, נגמר הסיפור, אני בידיים שלהם. ואז אני אומר, רגע, רגע, יש משפחות ומצפרה שרוצים להיות חקלאים. קרקע יש, מים יש, בירוקרטיה, אני עשיתי דוקטורט בבירוקרטיה, זה מה שאני צריך לעשות. ואז אני מחליט שאני מעלה על הקרקע 22 משפחות ממצפרה. במשך שנתיים רצתי במשרדי הממשלה עבור המשפחות האלה, ומשפחות התחילו לנטוע קרמים אחרי שנתיים, ותוך 3 שנים נוצר פה אזור חקלאי גדול, יש פה 1,000 דונם של חקלאות. ואני הבנתי שהתשובה היחידה לכל מה שאני עובר, זה לנטוע עוד דונם ועוד דונם. לא להיות לבד. דונם, לא להיות לבד. הסיפור פה זה לא הבדואים, הסיפור זה אנחנו. זה אנחנו. מה אנחנו עושים עם המקום הזה? צריך פה משאבים, צריך פה כסף, צריך להשקיע בתשתיות. משאבים שמה? תשתיות של מי? תראה, אני עושה חקלאות, אז אני צריך תשתיות של חקלאות. מה זה תשתיות של חקלאות? זה קווי מים, זה דרכים, זה גדרות, זה תשתיות. אני עושה תיירות, אז אני צריך גם, אני צריך תשתיות, אני צריך פרסום, אני צריך שלטים, זה תשתיות. אתה רוצה להביא הייטק לנגב, אתה צריך אזורי תעשייה שיבנו, לא יודע, זה תשתיות, צריך כבישים, צריך גישה. אתה חווה שלא סופרים אותך? אני חקלאי מהפריפריה, את מי אני מעניין? את מי אנחנו מעניינים? מה שהיום הממשלה משדרת זה כסף, כבוד וכוח, אז פה אין כסף, אין כבוד ואין כוח. פה יש דברים אחרים. למה זה? נשמע שיש רק כוח. לא, אני, הכוח שלי בא מהערכים שלי. מהערכים שלי. זה משם מגיע הכוח שלי. אם לא היה לי... מה אתה אומר, שכל מי שמשלם פרוטקשן, אין לו ערכים? הוא לא מספיק חזק, אני לא כועס עליו, אני יכול להבין אותו, אבל אני, הערכים, המוסר שלי והערכים שלי הם שונים. היו פה שנים שלא היה שום הצדקה להישאר פה, שום הצדקה, לא כלכלית, לא כלום, הייתי פה לבד לגמרי. היום, שנים אחרי זה, יש פה אזור יין. אין יקב בישראל שלא מכיר את האזור יין הזה ורוצה מפה ענבים. בואו נכנס מפה. תקשיב, אצל כולם הציעו לנו קפה, אתה חייב להכין לנו תה. תה, יין, יין, פה שותים יין. בואו. עודד, איפה אתה? לא הבנת מה אתה מצליח. בואו, כנסו. איזה יפה פה. יאללה. אני לא רואה פה מצלמה אחת. אין פה מצלמות. אין פה מצלמות. מי שעובד בקרם הזה זה אני ועוד 3. הם גרים פה והם שומרים של המקום הזה. המקום הזה מאויש... בהתנדבות? לא, הם עובדים. עובדים? עובדים בשכר. אז הם משנים פה. כן, הם משנים פה. נראה לי המכנה המשותף של כל מי שאני פוגש מהמגזר היהודי והבדואי, זה שכולם פוגשים את המשטרה ואת רשויות האכיפה באיזה רצון כזה של שקט. תן לי שקט. לגמרי. תן לי שקט, עזוב אותי. זה לא ברמה של המשטרה. זה גם משפט שחוזר על עצמו. זה לא המשטרה לא תפתור את זה. אז מה כן? מה צריך לקרות? זה ברמה הלאומית. צריכה להתקבל החלטה שמיישבים את הנגב ועושים פה סדר. יש פה בדואים, הם חיים פה, הם חלק מאיתנו. ואנחנו הזנחנו אותם, אנחנו הזנחנו אותם. אז בואו רגע אנחנו נראה... אנחנו זה המדינה. כן. נכון? אז בואו רגע נראה איך אנחנו נותנים להם לחיות בצורה מכובדת. נותנים להם אפשרות לבנות בתים, קופות חולים, בתי ספר, חינוך, כל דבר שכל בן אדם צריך, בסדר? מצד שני, חבר'ה, פה אתם תגורו, ואת מה שעשיתם פה, נגמר הסיפור, קחו את הבתים שלכם, תעברו לפה. אני חושב שיכולים, לא בהרבה מאמץ, ביותר תשומת לב לנגב, לעשות את החיים פה
יותר קלים. אנחנו פה עכשיו מנסים לצעוק, ותתעוררו, אבל אנחנו עדיין ישנים, לגמרי, בתרדמת עמוקה. עכשיו השאלה מה עושים עם זה? במעגלים הקרובים. זו התשובה. מלון בראשית, ויקב ננה, ואולי עוד יקב, ועוד משהו. זאת המהפכה האמיתית, בסדר? לא שר כזה או ראש ממשלה. הם רק יכולים לעזור, הם רק יעזרו. המהפכה האמיתית תהיה מהמיזמים האלה. מדהים, רק משהו אחרון לסיום. יאללה. היין הזה ששתינו, אני רוצה בקבוק ממנו. אין בעיה. אתה לא מפחד על החיים שלך? מפחד. מפחד לא מאוד. אתה עכשיו מצטלם בפנים גלויות. אני מפחד. לא ביקשת שנטשטש את הפנים שלך, לא ביקשת שנטשטש את הקול שלך. כן. אתה לא מפחד שזה כשזה ישודר יפגעו בך? אני כבר ירו בי, אני מאוים, עדיין אני מאוים, אני מפחד. אבל עוד פעם, לטשטש את הפנים, אתה חושב שזה יציל אותי?